היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות פה את סרטון שלי. היום אני הולכת לעשות לכם את מומלצי ומאכזבי החודש או מומלצים ומאכזבים לאחרונה. וזה בעצם, מי שלא מכירה עדיין, סדרת סרטונים שבהם אני מראה מוצרים שעשו לי את זה החודש, שאני ממליצה עליהם וגם כמה מוצרים שאני לא ממליצה עליהם. אז אם בא לכם לראות מה הם המומלצים והמאכזבים שלי לאחרונה, אז תמשיכו לצפות. אוקיי, טוב, אני בדרך כלל מתחילה עם לייפסטייל ואז אני עוברת לאיפור או טיפוח, תקראו לזה ככה, אבל המומלץ הראשון שלי זה הדבר הזה. אוקיי, אנחנו יכולים לדבר על זה רגע? מברשת שיניים בצבע זהב, כאילו... אוקיי, אז אתם יודעים שאצלי זה הכל גלם, ושכל החיים שלי ושכל החיים שלכם יהיו כל הזמן גלם, גלם, גלם. ומה יותר גלמי מלקום בבוקר, והדבר הראשון שעושים זה גלם. פשוט לצחצח שיניים עם מברשת מזהב. או לפחות בצבע זהב. אז כן, אז זה המברשת מהסדרה החדשה של קולגייט. הם יצאו עם כמה מברשות שיניים בצבע זהב. זו מברשת שכבר השתמשתי בה, ואני מראה לכם את זו שעדיין לא השתמשתי בה, שזה בעצם הזהב עם השחור. לגבי הצחצוח עצמו, כאילו, אין לי כל כך מה להוסיף, שזה פשוט צחצוח רגיל. נכנס לכל מקום. אבל לא, לא, כל הקטע, הקונספט שזה זהב, אז אני באמת בעד לשים דגש דווקא על הדברים הקטנים האלה שעושים לנו את היום, ודווקא אם זה להתחיל את היום בהרגשה כזו כיפית והכי... באמת, אם יש לי טיפ אליכן לאורח חיים שהוא הרבה יותר כיפי, זה שבאמת תשימו לב לדברים הקטנים, כמו לסדר את החדר לצורך העניין. אבל גם להתחיל את היום ולצחצח שיניים, שזו הפעולה הכי בנאלית שיש, כאילו ברור, הולכים צחצחים שיניים, למה לא לעשות את זה בסטייל? אז כן, אני חושבת שזה די מוסיף להרגשה הטובה של הבוקר. כשאתם רואים מסביבכם שהסביבה שלכם טובה ומשדרת לכם משהו שהוא כיף לכן, אז מן הסתם שזה ישפיע על כל היום שלכן. ואני יכולה להבטיח לכן שהיום שלכם יהיה הרבה יותר כיפי אם באמת תשימו לב לדברים הקטנים האלה. אז כן, אז אלה מברשות השיניים החדשות של קולגייט, וזה בצבע זהב, עם שחור, ואני מתה על זה. אני ממליצה לכל מי שעולם הגלם קורץ אליה ללכת ולרחוש מברשת שיניים גלם, כי לי לפחות זה עושה את הבוקר. נקסט. אוקיי, אז דיברנו על מברשות שיניים ואני רוצה שנדבר על מי שטיפה בבוקר. זה המי שטיפה האלה של פיות, וזה ה-cleansing gel with grapefruit extract. עכשיו בעיקרון הג'ל ניקוי הזה, אני אקריא לכם מה כתוב מאחורה, ג'ל ניקוי מקציף בתוספת תמצית אשכוליות להסרת שאריות איפור, עודף סבום ומזהמים הגורמים לעמימות האור, מותיר את האור נקי, מעודן ונטול ברק. אני יכולה להגיד לכם שבאמת כשאני רוחצת את הפנים בבוקר עם הסבון הזה, אני מרגישה מאוד מאוד נקי, כנראה בגלל התמצית אשכוליות שיש פה, אז זה מרגיש לי קצת מנטה כזה, אם אתם מבינים למה אני מתכוונת, הרגשה מאוד פרשית, נורא רעננה. זה כן מסיר לי שאריות שומן של האיפור. לא הייתי אומרת שזה מסיר איפור מלא, אבל כן, בהחלט הייתי ממליצה עליו לבוקר. יש לי משהו קצת יותר חזק שאני רוחצת את הפנים בערב, שזה כבר מסיר לי את האיפור והכל. וזה בהחלט הייתי ממליצה לכם כג'ל לניקוי פנים בבוקר או במקלחת, כשאתן רוצות באמת להסיר את השאריות שמנוניות שיש על הפנים. אז אני מאוד מאוד אוהבת את הג'ל רחצה הזה. אני ממשיכה עם הטיפוח. המוצר הבא שאני רוצה להמליץ עליו זה המים המיסלריים האלה של לנקסטר. עכשיו, אני אישית מאוד מאוד אוהבת את החברת לנקסטר. אני חושבת שיש להם מוצרים מעולים, חברה מאוד מאוד איכותית. אם אני לא טועה, אני נתפסת כחברת יוקרה. אבל זה ה-Express Cleanser Cleansing Toning Face and Eyes. עכשיו, אני אישית מסירה רק עם זה את האיפור. אני יכולה להגיד לכם שהוא מסיר לי לא רק איפור רגיל, גם איפור שהוא מצריך, מסיר איפור דו-פאזי לצורך העניין, מסיר איפור שמנוני, חוץ מהשפתונים של LA Splash, שעליהם נדבר אחר כך, אבל הוא מסיר לי את רוב האיפור, הוא מסיר לי את האייליינר ג'ל של אינגלוט, בואו. אני מראה המון בסנאפצ'אט באיזה מוצרים אני משתמשת, בעיקר כשאני חוזרת הביתה מיציאה, אני מראה לכם איך אני מסירה איפור וכאלה. ובאמת שהמים מיסלריים האלה עושים את העבודה בצורה מצוינת, הם לא שורפים, הם לא מגרים, בעיקר באזור הזה. הרבה פעמים שניסיתי מים מיסלריים, אני יכולה להגיד לכם שביודרמה אני מאוד אוהבת המים מיסלריים האלה, אבל לפעמים זה קצת עושה לי טינק כזה, זה עושה לי הרגשה כזה טיפה
טיפונת צורפת, אבל אלה מהממים, אני ממש מרוצה מהם, וכן, זה אריזה של 400 מיל, וכבר השתמשתי ביחסית המון, אבל אני פשוט מניחה את זה במקלחת, פדים קוסמטיים ליד, מספיגה את האיפור, והכל יורד. אז המומלץ הבא, ליתר דיוק, המומלצים הבאים בתחום האיפור, זה השני מוצרים האלה שבעיניים משלימים אחד את השני, של גולדן רוז. אני אגיד לכם עכשיו סיפור מצחיק, גולדן רוז זה חברה שאני מכירה כבר שנים, אבל נחשפתי אליה לאחרונה, השתמשתי במוצרים שלהם, אני מאוד מרוצה מהמוצרים שלהם, וככה אני משתדלת להכניס את המוצרים שלהם לסרטונים שלי, מוצרים שאני אוהבת וממליצה עליהם. שילוב של שני אלה, שזה המייקאפ פריימר לומינוס פיניש, יחד עם הפרפקט פיניש ליקוויד פאונדיישן, ביחד זה עושה לי את המראה מגה מגה גלם. מה זה בעצם אומר? אני אישית מאוד אוהבת מראה שהוא מאוד דוי לפנים. אגב, אני עם השילוב הזה היום עליי, אתם יכולות לראות כמה שהאור שלי נראה מאוד קורן, מאוד בריא, מאוד כזה גלמי, אבל לא מנצנץ, ובגלל זה אני מאוד אוהבת את השילוב. עכשיו, זה בעצם פריימר לאיפור, מי שלא יודעת מה זה פריימר, זה בסיס לאיפור, זה בעצם מחליק את הנקבוביות, ממלא אותן, וזה בעצם הופך את המייקאפ למשהו הרבה יותר עמיד. והפריימר הזה הוא לא מט, והוא גם לא סיליקוני. הפריימר הזה מאוד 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 מזכיר לי מוצר של מק, ואני מיד אראה לכם. זה בעצם פריימר שיש לו מעין ברק, הוא מעין פנינתי כזה, ואז כשהוא ממלא את הנגבוביות, אתם יכולות לראות כאן, כשהוא ממלא את הנגבוביות ומחליק את הפנים, הוא בעצם משאיר גם פנים עם קצת ברק ולחות, ובגלל זה אני מאוד מאוד אוהבת. ובעיניי, אני חושבת שהמייקאפ הזה של גולדן רוז, הפרפקט פיניש, נותן לו גימור מהמם, כי אז זה נראה מראה מאוד מאוד דוי ובריא. אז הפריימר הלומינוס פיניש מאוד מאוד מזכיר לי את הסטרוב ליקוויד לושן של מק. ההבדל ביניהם הוא 100 שקלים. לטובת גולדן רוז. אני חושבת שאת זה מוכרים בסביבות ה-70, אולי 80 שח, משהו כזה, ואת מק, אם אני לא טועה, מוכרים בסביבות ה-180, אם אני לא טועה. אבל זה, פחות, זה היחס בין המחירים. אני יכולה להגיד לכם שזה פשוט מוצר מעולה. עכשיו, למה אני מאוד מאוד אוהבת את המייקאפ הזה? קודם כל, הוא לא קייקי בכלל. הוא נותן כיסוי מהמם. אני יכולה לבנות את הכיסוי שלו שכבה על שכבה, והוא עדיין לא יהיה קייקי, בגלל שאין לו את הפיניש מט הזה. אני אסביר לכם קצת על מייקאפים שהם מט, לדוגמה, אסטי לאודר דאבל וויר. אם אני אנסה לעשות אותו בשכבות, אז זה יראה מראה מאוד מאוד קייקי, כי במייקאפים בדרך כלל יש פודרה, שאז בעצם היא עושה מראה מט ואטום. מה שאני אוהבת במייקאפ הזה, שכמו שהוא אומר perfect finish, אני באמת חושבת שיש לו perfect finish, בגלל שבאמת אפשר לבנות את הכיסוי, והוא נותן מראה פשוט glow. אז כן, שילוב של שניהם זה שילוב מנצח, סופר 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 ממליצה. אוי, שכחתי עוד מוצר מהלייפסטייל, לא נורא. אוקיי, המוצר הבא שאני רוצה להמליץ לכם, זה בעצם שני צבעים חדשים של עדשות סולוטיקה. אני מיד אלך להניח את הצבע הראשון, ואני אחזור אליכם. רגע. גוון חדש שהגיע לסולוטיקה ישראל, זה הגוון הזה, וזה האמבר, או אמבר, או אמבר, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, וזה מסדרת ה-Natural Colors, זה נראה ככה, זה באריזה הברודה, וכבר ראיתם סרטון שלי, אסנס, עם העדשות האלה, אני חושבת שזה עדשות יפהפיות, יש להם גוון ירוק מאוד מאוד טבעי, וכמובן שאתם יודעות שאני מאוד אוהבת את עדשות סולוטיקה, הן בעיניי יותר נוחות לי מעדשות דסיו, כמו שגם דסיו עדשות מצוינות, אבל אני אישית אוהבת יותר את סולוטיקה, גם כי הגוונים נראים הרבה יותר טבעיים על העין, הלו! ואני הולכת להראות לכם את הגוון השני של העדשות, וזה הגוון השני שהגיע לסולוטיקה ישראל, וקוראים לו אבלה, או אבלה? אבלה, זה פורטוגזי, זה ברזילאי סולוטיקה, כן. אז זה גוון יפהפה, הוא מעין חום כזה, מעין חום ירוק, כאילו קצת יותר מהאוקרה, ואני חושבת שזה גוון פשוט יפהפה וכזה טבעי, ובמיוחד למי שיש עיניים חומות שרוצה קצת להקפיץ את הגוון של העיניים שלה ושזה יהיה עדיין קצת טבעי כזה, אני חושבת שהגוון הזה מהמם. וכמובן שאני אשאיר בתיבת המידע פרטים מאיפה אפשר להשיג סולוטיקה וגם קופון הנחה שתוכלו לחסוך קצת כסף אם בא לכם. וכן, אני חושבת שאני אשאר עם הגוון הזה של העדשות, כי אני חושבת שהוא ממש ממש מחמיא, והוא ממש מקפיץ את הכחול הזה, ממש מקפיץ את הגוון.
הגוון של הדשות. אז כן, זה היה גוון אבלה מסדרת ההיידרוקור. אני אזכיר לכם קצת מה ההבדל בין ההיידרוקור לנטרל קולרס. ההיידרוקור, מה שיש עליי, זה לא פס שתוחם את ההדשה, והנטרל קולרס יש פס מאוד מאוד דק וגם מאוד מאוד טבעי שתוחם את ההדשה. אני אישית אוהבת את בלי הפס, אבל זה כבר עניין של טעם. האמת, כשאני רואה עכשיו יש עוד מומלץ מתחום הלייפסטייל שלא המלצתי עליו. אז כן, המוצר הבא זה המגנזיום ספורט הזה, ואני מניחה שרובכן יודעים שאני מתאמנת, אני מרימה משקולות, אני עושה אימונים שהם יותר אינטנסיביים, אימונים שהם יותר כוח, ולכן גם השרירים שלי נתפסים יותר. עכשיו אני מראה את זה בסנאפצ'אט והרבה מכם שואלים אותי, מה זה? איך משתמשים בזה? טטטה. אז בקיצור, מגנזיום זה תוסף תזונה שנועד כדי לעזור להחלמה של השרירים, לעזור להחלמה של הלקטיק אסיד, של החומצת חלב, כדי שהשרירים לא ממש ממש יחוו לי ביום אחרי האימון. אני לוקחת כדור לפני שינה, זה נראה ככה, וזה פשוט תוסף תזונתי, אני שותה את זה עם כוס מים, וזהו. כן הייתי ממליצה להיוועץ עם רופא, עם הרופא המשפחה שלכם, לפני ש... אתם לוקחים מגנזיום, אני לא הייתי ממליצה לקחת מגנזיום סתם ככה, רק אם אתם באמת מתאמנים אימוני כוח, אימונים שהם יותר אינטנסיביים. אז כן, אני משתמשת במגנזיום של לייף, אני מאוד מרוצה ממנו, הוא מאוד עוזר לי להחלמה של השרירים, אבל עדיין, שוב, להתייעץ עם הרופא המשפחה שלכם, אני ממליצה על זה כי זה טוב לי, אבל לא כל מה שטוב לי יהיה טוב לכם. אז להתייעץ עם הרופא, לשאול אותו אם אתם יכולים לקחת את המגנזיום הזה, וכן. אני ממשיכה עם איפור. המומלץ הבא שלי זה הפודרה המהממת הזו של פופה, וזה ה-Luminous Silky Baked Face Powder. עכשיו, למה אני כל כך אוהבת את הפודרה הזו, ואני בטוחה גם שראיתם אותה במלא מלא סרטונים שלי, כי הפודרה הזו פשוט זה בדיוק מה שחיפשתי. יש למק פודרה, אני לא זוכרת עכשיו איך קוראים לה, ג'קלין משתמשת במלא. פודרה מהירה, מאוד דומה לה שסיידו שאני משתמשת, אבל זה כל כך קרמי וכאילו חמאתי כזה כשמניחים את זה על הפנים, זה לא פודרה ממש קשה, וזו פודרה שפשוט נטמעת בפנים ונותנת גימור מאוד מאוד יפה ונורא מואר מתחת לעיניים. אז אני אישית מאוד מאוד אוהבת את הפודרה הזו, זה במספר 04. יש גוונים יותר בהירים, אבל אני אישית ממש ממליצה על הפודרה הזו למי שאוהבת פודרה בקומפקט. זוכרים את ההזמנה שעשיתי מ-ladymakeup.pl? אז באמת רציתי להמליץ לכם על הפלטה הזו שהשתמשתי בה כבר כמה פעמים, למען האמת היא עליי היום, וזה ה-Mid Mad Nude, זו הפלטה שהגוון הלבן נשבר לי בה. היא מהממת, היא כל כך כל כך פיגמנטית, וואו, כאילו הנחתי את הלבן ולרגע נבלתי, אמרתי כזה, יו, זה אולי טיפה too much, ממש לא too much, אני מעריצה את הפלטה הזו. הגעתי לרמה שאמרתי אני מעריצה. קודם כל יש בה גוונים נורא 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 כיפים. יש ללבן הזה שיכול לשמש כבסיס לעצם הגבה, להערה כאן, יש כאן את הגוון הזה, שבשביל הטוטוריאל הזה הרבבתי אותו עם זה, אבל אני לא אגלה לכם יותר מדי, כי אז אתם לא תראו את הטוטוריאל שיעלה אחרי זה. אז יש את הגוון הזה שהוא יפה יפה לשקע עין, ואם רוצים גוון שהוא קצת יותר קריר, אפשר להרבב את זה עם זה, ואפשר גם קיצר, פלטה ממש ממש טובה, פיגמנט, פצצה, ממש ממליצה על הפלטה הזו. אז זה של The Balm, וזה ה-Mid Mad Nude. כמובן, לינק בתיבת המידע, תוכלו למצוא. יש לי מומלץ מ-Too Faced, וזה הברונזר הזה, Dark Chocolate Soleil. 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 זה מילה בצרפתית נראה לי. Soleil. כאילו מה, ברונזר? כאילו שמש? משהו כזה? בקיצור, אז זה הברונזר הזה. אפשר רגע לדבר על זה שיש לו ריח של שוקולד? לטלף אותו. בקיצור, אז זה הברונזר הזה, והוא מומלץ שלי מהסיבה, קודם כל ברונזר מאוד מאוד קרמי, יש ברונזרים שהם יותר יבשים, ואז כשמניחים אותם, נורא קשה לטשטש אותם, ואז זה יוצר מראה קייקי. הברונזר הזה מאוד מאוד חמתי, מאוד נמרח, מאוד, מה זה נמרח? כאילו קל לטשטש אותו, ויש לו גוון יפה יפה, הוא יחסית חם, אבל יש פה משהו... אולי בגלל שהוא יחסית בהיר יכול להיות?
כאילו, זה לא ברונזר שהוא יהיה קטם על הפנים. אפשר באמת לחמם איתו את הפנים, אפשר לעשות איתו הצללות. אני מאוד אוהבת אותו. כן הייתי ממליצה למי שטס לארצות הברית, או לאזור אירופה שמוכרים Too Faced, בהחלט לרכוש את הברונזר הזה, כי זה באמת השקעה טובה. הוא יתאים לרוב גווני האור, גם לבהירות מביניכם, זה יהיה ברונזר מעולה. כי פשוט יש לו גוון שמשתלב, אפשר לבנות איתו את הגוון, אם אתם רוצות יותר כהה, אפשר להוסיף יותר בהיר, ממש בכלילות. אז מומלץ. והמומלץ האחרון שלי זה השפתון הזה של LA Splash, וזה מסדרת ה-Lip Couture Waterproof Liquid Lipstick, וזה ה-Metallics. עכשיו, זה מה שעל השפתיים שלי היום. למען האמת, כאילו, קצת אמרתי, מה, מטלי? ואז כזה, זה היה כזה מגניב, אני מסתכלת עליו על השפתיים. ואני חושבת שאם הייתי הולכת על מראה שהוא יותר ברונזי בעיניים ופחות קר, זה היה הרבה יותר יפה. אני חושבת שכל מי שזופה, כל מי ששזופה לקיץ, זה יהיה גוון מושלם עליה, וזה בגוון אפרודית, כאילו אפרודיטה. בקיצור, שפתון מעולה, לא זז. Nothing. אז אני אישית מאוד מאוד אוהבת את LA Splash, חברה של ליקוויד ליפסטיק שלא זזים מהשפתיים. זה פחות מייבש מהליפ קוטור האחרים. אני לא מרגישה שהשפתיים שלי אבל כן, מאוד הייתי ממליצה על הגוון הזה, כי אני חושבת שפשוט לקיץ זה יהיה מהמם. טוב, מה, נעבור למאכזבים? יאללה. אז המאכזב הראשון שלי הוא גם מאתר הפולני, וזו הפלטה הזו של סליק. זו הפלטת קונטור והיילייט, ואמרתי שאני, בסרטון הול, אמרתי שאני אבדוק את הפלטה ואני אגיד לכם מה אני חושבת. אז בואו אני אגיד לכם מה אני חושבת. אני חושבת שהפלטה הזו גרועה. נתחיל מזה שנורא נורא קשה לפתוח אותה, כאילו רק במאמץ, אני עכשיו עם פינצטה, ואני הצלחתי לפתוח אותה. אני פשוט לא אהבתי, אתם יכולים לראות שהשתמשתי קצת בגוונים האלה. דבק, זה מרגיש כמו דבק על הפנים, גם כשקיבלתי את זה עם פודרה, זה הרגיש לי כמו דבק, אני לא אהבתי את זה, זה גרוע, זה... כאילו גם הברונזר, הגוון הזה להצללות, כשניסיתי לטשטש אותו, זה נהיה לי קטם, הגוון, לקיצר, ממש לא. כן, הפלטה הזו לא טובה לדעתי, היא נורא נורא דביקה, נורא קשה לטשטש אותה, היא נורא נדבקת על הפנים ולא זזה, ופחות התחברתי לזה, לא לגוונים הבהירים ולא לגוונים הכהים, אז לא הייתי ממליצה על זה. ביוש! עוד מאכזב שיש לי, מפתיע, גם הוא מהאתר הפולני, שלא תבינו לא נכון, אני מתה על האתר הפולני. זה לא בדיוק מאכזב, כמו שזה כאילו פחות התחברתי, אני אקרא לזה ככה, כאילו זה לא בגדר המאכזב הנוראי שלא תזמינו את זה. אתם יכולות להזמין, אבל זה כאילו בעיניי גימיק, וזה המוצר הזה. זה הטנגל טיזר, וזה לא עשה לי כלום. ציפיתי שזה יהיה כמו ה-wet brush, יהיה לי נורא נורא קל. אני יכולה להגיד לכם שעל שיער יבש זה נורא נחמד להבריש את השיער, זה נורא מגניב לשים את זה בתיק, אבל לא על שיער עטוב, זה קרה לי את השיער, השיער שלי מובהר, כאילו אני חייבת להשתמש במשהו שלא יקרה את השיער, וגם כשהשתמשתי בוואן שלי, של רבלון, שזה ספרי קונדישינר כזה, עדיין זה לא יבריש את השיער בצורה חלקה, אז זה לא בדיוק מאכזב, אבל זה לא ירשים אותי, זה כאילו, זה סתם, לא הייתי ממליצה לכם לקנות את זה, כי זה... סתם. והמאכזב האחרון שלי זה הדבר הזה מלאש. עכשיו, זה ה-Ultra Simple, טוב, זה כתוב בצרפתית, כי קניתי את זה בצרפת, אבל זה לא כתוב באנגלית. אני אגיד לכם מה זה. אני ראיתי מלא מלא יוטיובריות שמשתמשות במוצר הזה, זה בעצם קרם שאמור להסיר את כל האיפור, ואז כאילו לנגב את האיפור, וזה נורא נורא מגניב. קיצר, זה לא עושה כלום. זה קרם שכאילו זה שמן, כמו שומן כזה ששמים על הפנים, אני אראה לכם. זה כמו שומן ששמים על הפנים, ואז אמורים לשפשף את האיפור, האיפור יורד, ואז אמורים לנגב את זה עם פד קוסמטי, ואז לשטוף את הפנים. עכשיו, תראו, כששמים את זה על הפנים, זה שומן, מן הסתם שזה מפרק את האיפור. נכון, גם איפור שזה איפור עמיד במים, מושלם להסיר את זה, את האיפור. הבעיה היא, אחרי שמנגבים עם פט קוסמטי, נורא רוצים לשטוף את הפנים עם סבון, כדי שלא תהיה את ההרגשה השומנית הזאת, והסבון לא שובר שמן. הלו, מים לא מפרקים שמן. אז בגלל זה, זה מבאס אותי.
זה מאכזב אותי שהפורמולה הזו זה נטו שומן לדעתי. המים לא מפרקים את זה, המים לא שוטפים את השמן הזה אחר כך, זה פשוט שומן וזה מעצבן ולא, פשוט לא. אפילו לא יודעת איך קוראים לזה באנגלית כדי להגיד לכם, זה נראה ככה עם מישהי יודעת צרפתית ורוצה לתרגם לנו בתגובות. יש לי צופה שהיא מאמנת כושר והיא צרפתייה, אז כן, תתרגמי מה כתוב כאן ותגידי לנו איך זה נקרא באנגלית. אמא שלי פשוט ישנה, אז אני לא יכולה להפריע לה שתתרגם לי את הצרפתית. אבל בקיצור, לא הייתי ממליצה על המוצר הזה. דבקו במסירי פור הדו-פאזיים או המים המיסלריים כמו אלה של לנקסטר שהמלצתי. זהו. אז אלו בעצם היו המומלצים והמאכזבים שלי לחודש האחרון. אם אהבתם את הסרטון הזה, כמובן שאני אשמח שתשאירו לו לייק. ואם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, come on girls, אני ממש אשמח שתירשמו לערוץ בלחיצה על הכפתור האדום למטה, שנקרא subscribe או ירשם לערוץ. ואם אתם צופים בדרך המחשב, אתם יכולים לחוץ גם כאן על הכפתור הזה, ולהירשם לערוץ שלי בלחיצת ערוץ. כפתור. אם יש לכם מומלצים ומאכזבים בשבילי, כדי שאני אדע מה אולי לקנות ומה אולי לא לקנות, תרשמו לי למטה בתגובות, אני תמיד שמחה לקרוא את ההמלצות שלכם. אם יש לכם הצעות למוצרים שהייתם רוצים שאני אסקור, תעשו גם את זה. וזהו, אני אוהבת אתכן מלא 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 מלא, ונתראה בסרטון הבא. ביי!